גם ביום הבהיר והשגרתי ביותר, אנו עשויים למצוא את עצמנו במפתיע במצב חירום. בשריפות בתים החום גובר עם כל שנייה, ועשן מחניק ממלא את הבית. כולם מפוחדים ומשתעלים, ומי בכלל זוכר איפה המפתח? הסיפור הזה לא חייב להיגמר רע. יש פתרון זול ופשוט ליציאה מהירה מהבית, אך אנשים עדיין מתים בשריפות מדי שנה כי איבדו זמן יקר בניסיון לפתוח את הדלת. לכם זה לא יקרה. חברת טיבלוק גאה להציג מערכת לביאה. בהחלפת מנעול בלבד, דלת הכניסה שלכם תהפוך לדלת חירום. לא דלת שעושה שרירים. מעתה גם אם הדלת נעולה, צריך רק להוריד את הידית ולצאת. תוך פחות משנייה הדרך פנויה. התקינו מערכת לביאה היום, ותהיו בטוחים שהילדים בטוחים. Created using Powtoon.